יובל, התחלנו בה בסגר, אבל נסיים אותה, ושבאמת הביטחון יחזור לכל התושבים. זה בא והולך, ועליות ירידות, מפעם לפעם יש מבצע כזה או אחר, סדר יום משתבש, הלילה משתבש, ויש הרבה דאגה וחרדה שעד יעבור זעם. במקביל, ירי הרקטות המשיכו להגיע גם היום עוד ועוד לוחמים שנפצעו בעזה לבתי החולים. בין המבקרים אצל הפצועים הייתה גם אורחת לא שגרתית, רויטל גנץ, רעייתו של הרמטכ"ל. החיילים כאן קודם כל חדורי מוטיבציה, סומכים על מה שקורה וצורכים על ההחלטות, וזה באמת מאוד חושב אותי. ויש פה לי אהבה מאוד גדולה לצה"ל, לחיילים, מגיעים לאנשים ומטפלים בהם ומחזקים אותם ומביאים להם, וזה דבר משמח, וכדאי למצוא את זה, זה האחוז של המדינה שלנו. בצעד יוצא דופן היא הסכימה לשתף אותנו במה שעובר על משפחתה מאז תחילת הלחימה. לא מי אין גילה עם משפט הרמטכ"ל, מה שאנחנו חיים איתו, בעיקר אני משתדלת לחזק אותו ולהגיד לו שבבית הכל בסדר, ובאמת בבית בסדר. אנחנו מתמודדים כמובן עם החדשות כל הזמן ועם האובדן, אבל אנחנו בסדר גמור, והוא עושה את העבודה שלו, ואנחנו מאפשרים לו לעשות את העבודה שלו שחשובה. גם בתום היום ה-16 למבצע קשה לדבר על ירידה דרמטית במספר השיגורים מהרצועה. עוד יום לא שקט בדרום הארץ. ואני בוקר מצטערת לנו עכשיו בבית החולים סורוקה בבאר שבע, אלמוג